בפרקים הקודמים של החממה. כולה קפיצה לירח וזהו. נעמי רשף, בדרכה חזרה אליה. אנחנו מנסים בדיוק כמוכם להבין מה אנחנו רואים. הילד הזה מבזבז את החיים שלו לזרוק כדור דפוק לתוך חישוק דפוק, והכל כדי להתקבל לזה בית ספר דפוק. והכי מעצבן שהוא עושה את זה לזכרה של אימא. מפחד להחזיב את אימא לה. הוא יצטרף לנשרים, גילה אורבים, אלפי, אלאלי, רשף. איך נתת לזה לקרות? אל תדאגי, לא יפריעו לנו. כשהייתי בחדר, שמעתי את ג'ודי מנסה לשכנע את הרופא להביא לה את הרסיס. אני צריכה שתצא מחר עם המשלחת שלכם בשיגור, ותשיג לי את קוד השליטה של הלוויין. עשית יופי של עבודה. אני לא ישנתי ברוב בושה על מה שעשיתי. אותו רובי שרק ליד המערה הוא זה שגורם לאלונה להתנהג מוזר כל פעם שהיא רואה אותו. אם יש מישהו שאת חייבת לדבר איתו, זה אריק. אתה יודע מה, מילא לשרוף אותו, אבל למחוק את הוידאו מהמאגר מצלמות של המשטרה, זה רק ג'ודי מסוגלת. מה נעשה איתה? את זה תשאיר לי. אני רק לא רוצה אותה בסביבה שלנו בזמן הקרוב. לכן אתן לי סגור ליד ים המלח. אל תדאג, לואיס, בידיים טובות. רובי הזה, משהו מעניין אותי זה איך הוא הגיע כל כך מהר למערה אתמול בלילה. בכלל עליתי על זה שאתה בצד שלה. זה היה כזה אובייס. אני הולכת להתקשר לסוכנות החלל לספר להם הכל לפני שיהיה מאוחר מדי. תגידי, את השתגעת? מה את חושבת, שזה משחק? אם אתם קוראים את המכתב הזה, אני כבר לא בחיים. סופי! מישהו עשה משהו לנטלי. אלונה שלנו, אתה צריכה לנסוע הביתה לתקופה בלתי מוגבלת. אני עולה לחממה לשאת את הנאום הכי חשוב שנתתי אי פעם. מורדי לא יזכה לנאום את נאום האוסקר שלו. איך זה יקרה? מתנקש. מתנקש? מתנקש יפספס ויפגע במי שיעמוד לידו. בדיוק שעה עברה מתחילת המשימה שלכם, ועד עכשיו לא הנשארים ולא האורחים הצליחו למצוא את תיבת האוצר המסתורית. חברים, כל החיים רציתי
דבר אחד, והנה זה קורה, ואני כל כך לבד. מול הקליטה עומד כפור מאוב, ואימא רוצה להיעלם אל תוך האדמה, ורק עוד צעד קטן מפליד, הצעד הכי מפליד. עד שנבין מה קרה פה, אני לא רוצה לשדר פאניקה, זה... יואו, איזה מזל שאתה בסדר. ראית את אבא? סליחה, ראית אולי את גו? ראיתי את אבא שלכם. איפה? לקחו אותו לחדר מבחנים, עם אזיקים. מה? ראית מה קרה? רק היית מקשיב לי... אז אולי זה לא היה קורה. איך אתה ידעת מהחשוד שלך? ראיתי את הפרופיל שלו בתחנה. סתם ככה במקרה. כן, ממש במקרה. צירוף מקרה מוזר, לא? אולי במקרה אתה עובד איתו? תגיד לי, אתה אידיוט או שאתה רק עושה את עצמך? אני זה שחיסל אותו. מאוד נוח להיפטר מהאיש היחיד שיכול להפליל אותך. מה אתה רוצה ממני? רק את האמת, גורי. טוב. תני לי להבין משהו. את גילית משהו. את לא רוצה להגיד לי מה גילית, אבל את רוצה שאני אענה לך על כל מיני שאלות בפיזיקה. שאלה אחת. יכול להיות שכותביות מגנטית יכולה להימצא באובייקטים על האדמה? טוב, זו שאלה קצת כללית, כי לכל גוף יש רמה מסוימת של כותביות, והשאלה זו שאלה של איך מודדים את זה. ויצא לך פעם להתקל במקרה כזה לא רגיל מבחינה מגנטית? נגיד, פה באזור. יכול להיות שאת גילית את גשר איינשטיין רוזן ואת בעצם כפילה של נעמי מיקום מקביל? אני גם צריכה ממך כמה דברים, אני צריכה כפפות, פנס ומקוש. אבל אבא שלי בפנים. זה לא נתון לוויכוח. מה לא נתון לוויכוח? אתם קולטים את החוסר היגיון? אתה יודע מי שני אלה? אתה יודע למה ראש הממשלה בא לפה בכלל? אנשים, לפנות את המקום. אין פה שום דבר מעניין. אתה רואה את הפוסטר שם? זאת אמא שלהם, ושם בפנים זה אבא שלהם. אל תיגע בי. עזוב אותו, לא שווה את האנרגיה שלו. מה נעשה? לואיס לא פה, אין לי מי לדבר. אני יודע מי אתם צריכים לדבר. עם ראש הממשלה. גאון אתה. אלעלי רשף מיקי סיוון מהחדשות. איך ההרגשה לתת את נאום חייך ושנייה אחר כך להיות בזירת התנגשות? האם נכונה השמועה שאבא שלכם מעורב באופן כלשהו באירוע? תעזבי אותנו. מה נעשה עכשיו? אני אעקבו אחריכם לכל מקום. אני אעקב אותם ואתם תעופים כבר. שלום, אני יפתח הרי ויש לי מסר חשוב. מה המסר שלך, יפתח? המסר שלי? הוא שאני שונא עיתונאים חטטניים. תודה רבה לכם, הייתי יפתח הרלב. בויה. כל זה שהדבר האחרון שרובי ראה זה היה הסמס שלנו? נו, מה רגת אותו כבר? זה כל כך ברור לי שאני אחלום בלילה על הפרצוף שלו באלונקה הזאת. כן, אה? וזה ממך, אני אצליח להירדם בלילה. מה קרה? משהו, למה אנחנו מתחבאים? לא. מה, לאן? יצא רגע מהחדר שירות. אז מה? מה יש לעשות באמצע היום מחדר שירות? שאלה טוב.
אור, איזה חושך. תמלא. איפה אור? נו, אני לא רוצה את המתק. יש פה גם רח מוזר. שיט, לא רואים מזה כלום. שנייה, אני אנסה בשלי. מה ההבדל? מפתיע מה חשבתי באמת. חפרת את כל זה בעצמך? למה? תן לי את המפתחות שלך. מגנט? מגנט, באמצע עמק הירדן. הייתי פה כל כך הרבה פעמים ואף פעם לא שמתי לב לזה. זה לא רק אתה. אין במחקרים שום עדות לכוח מגנטי באזור הזה. אני עברתי על כל הספריות, כולל מיקרופילמים. תקשיבי לי, אם זה לא טריק, את הולכת להיות מאוד מפורסמת, גברתי הצעירה. אין פה שום טריק, מרקוס, זה אמיתי לגמרי. מה זה, מה אתם עושים פה באמצע הלילה? אסור לאף אחד להסתובב פה. היי, רובי. אין חדש. אל תדאג, אבא. הרופאים פה מצוינים, נכון, דניאל? אמא שלי אומרת שיש פה את הרופאים הכי טובים בארץ. מכיר את רובי העקשן הזה. אין מצב שלא יוצא מזה. איך יום כזה מושלם הפך בשנייה לכזה סיוט? די, אבא. יהיה בסדר. סמוך עליי, טוב? אני אלך לבדוק מה קורה. אני מחממי, אני בכלל לא מופתע. אבל אתה, חכה מרקוס שאבא שלי ישמע על זה. רובי. אני יודע לך הכל. אבא שלי סיפר לי שהיית בכלא. רובי, אתה רוצה לדעת מה אנחנו עושים פה, נכון? אתה שמעת פעם על הכישוף השחור של הכנרת? באמת? ילד סקרן כמוך לא שמע אף פעם על הכוחות המוזרים ששואבים למי שעושה דברים רעים? מה את חושבת, שאני תינוק מטומטם? אוקיי, אוקיי. ספר לאבא שלך שתפסת אותנו. עכשיו את סתם אמרת לי את זה בשביל שאני לא אעשה את זה. אבל אני לא פרייר. בוא נראה אותך. הכישוף השחור, שקרנית. נו, תוציא את הלוי ותצלצל לאבא שלך. הכישוף השחור פעל עליך. אני במקומך הייתי מסתלקת מפה כמה שיותר מהר. הוא לא יספר ללואיס כלום, אתה יכול להיות רגוע. מצטער שלא סיפרתי לך על ה... זה לא ענייני, מרקוס. בטח גם לא עניינו של רובי. לא מעניין אותך לדעת למה הייתי בכלא? אני יודעת שבן אדם טוב, זה כל מה שמעניין אותי. תראי, מיקי, הוא לא רק הבן של לואיס, המנהל שלנו. רובי הוא הרבה הרבה יותר מזה. את יודעת שהוא למד כאן, נכון? אותו החברה של נטלי, אחותו של רובי, אני רוצה למסור למשפחת קליין, בשם כל מועדון הנשרים ותלמידי החממה, שהלב שלנו איתם. טוב, תמשיך לעדכן אותי. יש חדש איתו? עדיין בחדר ניתוח. אבל יש מידע חדש בקשר למתנקש. מז"פ מצאו על הגופה סימנים ואיזו תעודה שמוכיחה קשר עם ארגון אנרכיסטי מגרמניה. בגרמניה? ארגון מאוד קיצוני. מה שבטוח זה שהוא פעל לבד. זאת אומרת שאפשר לצאת מהמצור, לא? אנחנו שולחים אותך שניהם. אני אלה לי רשף. אני יודע. אנחנו צריכים לדבר עם ראש הממשלה. זה בקשר לאבא שלנו. זה בסדר, אין לכם מה לדאוג. האנשים הכי טובים מטפלים בזה. מורדי יודע מזה שחוקרים את אבא שלי? אני חושב שלראש הממשלה יש דברים יותר חשובים לעשות. סליחה, מה יותר חשובים? הוא בא לפה בשביל לתת כבוד לאימא שלנו. טוב, אלפי, נראה לי שפשוט נלך להתראיין בכל זאת אצל הכתב זאת מערוץ 2.
בטח תשמח לדעת שראש הממשלה לא מוכן לקבל אותי חצי שעה אחרי שהוא חיבק אותי על הבמה כאילו אני הבת שלו. רגע אחד, אולי יש משהו שאפשר לעשות. מדהים, וואו. ואת כל זה בניתם מתחת לאף של החממה? פשוט מדהים. תודה. כשנכנסתי לתפקיד וקיבלתי את הרשימה של כל הפרויקטים הסודיים של הממשלה, כמעט התעלפתי שראיתי את השם שלך. באמת, זכרתי שהיית תלמידה מעולה ושגילית מטאור, אבל אף פעם לא יכולתי לדמיין אותך בתור סוכנת חשאית. החשאיות זה החלק הכי קשה. אף אחד לא יודע על המקום הזה. אפילו לא בא לי. מילא גורי. את רוצה להגיד שלואיס לא יודע כלום על המקום הזה? זה היה לא פשוט. ג'ודי שיחקה את התפקיד של התורמת כמו גדולה. עזר לה שהבן שלה במקרה עילוי בכדורסל, אז היא תרמה בשבילו את אולם ההתעמלות. מבריק. כשלמעלה חפרו את היסודות לאולם, אנחנו בנינו את המקום הזה בלי שיפריעו לנו. מה שאני לא מצליח להבין זה מה הקשר של כל המקום הזה לטיסה לירח. המטאור מכיל מיליגרמים בודדים של החומר המגנטי. המגנטית עצמו נמצא על הירח. אנחנו רק צריכים להגיע ולקחת אותו. אז מה הבעיה? בואי אני אקפיץ אותך עכשיו לאופנוע שלי. הרי תמיד דיברו על הקשר בין התנועה של הירח לאסונות טבע בכדור הארץ, גאות ושפל, צונמי. אתה יודע מתי בדיוק המטאור נפל על כדור הארץ? ביום שבו התרחשה רעידת האדמה שיצרה את השבר הסורי-אפריקאי. אם נבין את המגנטית, אנחנו נוכל לייצר שדה מגנטי שיוכל לאזן את חוסר היציבות בבטן כדור הארץ. למנוע רעידות אדמה. זה ישנה את העולם, מורדי. איך לא עשו את זה עד עכשיו? אתה זוכר את מי החלפת בתפקיד. הוא היה שמרן ופחדן ו... בקיצור, היינו צריכים לחכות שיעלה לשלטון מישהו עם ראש פתוח, עם מעוף. מישהו בסגנון שלך. אז מה אתה אומר? בא לך לעשות היסטוריה יחד איתי? אתה יכול לשאול אותי את השאלה הזאת עוד אלף פעם ותקבל את אותה תשובה. אתה מבזבז את הזמן שלך במקום לתפוס את מי ששלח את המתנקש הזה. מה לעשות שבינתיים כל הממצאים מצביעים עליך, גורי? תתחיל עכשיו לשפוך, אולי תצא מזה בזול. שמעתי שהילדים שלך דואגים לך. מה זה, שחרר אותו מיד, שילך לקבל טיפול רפואי הולם. אדוני, יש לנו יסוד להניח. אז תניח את היסוד שלך בצד. אני מתנצל, גורי, עכשיו זו הפעם הראשונה שאני שומע על זה. האיש הזה זה לא מי שאתם מחפשים. אני מבין, אדוני. יש לנו נהלים. ראיתי את הנהלים שלכם. אם הייתם משתמשים קצת פחות בנהלים וקצת יותר בשכל, אז הבן של לואיס קליין לא היה שוכב עכשיו בבית חולים במצב אנוש. שחרר אותו. תודה, מורדי. תגיד תודה לילדים שלך. הכל בסדר? השיגור לא נדחה שוב, אני מקווה. לא, לא, לא. הכל מוכן. אני רק צריכה לבקש ממך משהו. דיסקרטי. אוקיי. אני רוצה שתבנה לי מתקן שיעלה למעבורת יחד עם נומי. מתקן שישמור על המגנטית, שיהיה עשוי מחומר שיעמוד בפני כל דבר, אפילו בפני פיצוץ או שריפה. פיצוץ? למה לחשוב בכלל על הדברים האלה? מרקוס, אתה ואני כבר זקנים. שנינו זוכרים איפה היינו כשהצ'אלנג'ר התפוצצה. המגנטית יקר מדי, צריך לחשוב על כל אפשרות, אפילו על הגרועות ביותר. את מבינה בכלל על מה את מדברת? לבנות מיכל כזה יעלה יותר מכל החללית. שכסף לא יטריד אותך, מרקוס. תראי, כרגע המטופל לא בהכרה. מקרים כאלה לרוב מסתיימים במוות מוחי, אבל קרו ניסים. את קרובה של המשפחה. ידידה, קרובה, כן. אז כל מה שנותר לנו זה לקוות לנס. כנראה שכן. תודה. זה שאני כל כך מצטערת. לואיס. אנחנו נעבור את זה יחד. אנחנו חזקים, אנחנו משפחה אחת, נכון? מצטער על השעה המאוחרת. אני מקווה שלא הערתי אותך. אפשר? כן, הכל בסדר, מרקוס? זה בקשר למיכל. כן, הכל בסדר גמור. בניתי את המיכל והוא כבר על החללית, אבל בניתי אותו הרבה יותר גדול ממה שצריך, כן? אוקיי. הקוטר של המגנטית הוא בערך חצי מטר, ואת המיכל בניתי בגודל של 2 מטר. מבינה? לא, למה עשית את זה? חשבתי שאם אנחנו כבר שומרים על המגנטית, אז למה שלא נשמור גם... מרקוס,
נעמי, אני רוצה שתבטיחי לי שאם משהו משתבש בנחיתה, את נכנסת למיכל. הכנתי לך שם חגורות שיפתחו אותך, אוקיי? מרקוס, אני לא מזלזלת חלילה בקישורים שלך, אבל שום אחד שבעולם לא ישרוד אם משהו יקרה לך ללית בגישה לנחיתה. רק תבטיחי לי שתיכנסי למיכל. בסדר, מבטיחה. איך אתה תמיד דואג לי? כלומר, היום הראשון שראיתי אותך, ידעתי שאת בן אדם מאוד מיוחד. תביך. אל תדאגי, נעמי. הילדים שלך בסדר. את לא תאמיני מי נפגע מהכדור. זוכרת את רובי, הבן הנודניק של לואיס, שתמיד יודע להיות במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון. תשני ילדה שלי. תשני. אני הגעתי היום לחממה כדי לחלוק כבוד לגיבורה אחת שכבר לא איתנו. אני עוזב את החממה עם תפילה לחייו של גיבור חדש, רובי קליין. רובי הקריב את גופו והציל את חיי וחיי אחרים מידיו האכזריות של מתנקש. אותו מנוול שראה את הכדור נורא למוות בזירת האירוע, ואני מבטיח לכם כאן, בשמי, בשם כל חברי הממשלה וצמרת הביטחון, אנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד שנביא לדין את המרצחים ששלחו אותו לבצע את המתקפה הזאת. היה לנו יום מאוד אמוציונלי היום, נקווה למחר טוב יותר. תודה לכולכם, כל טוב. טוב, זה הנ"צ של המיכל. הוא נפל במדבר ליד המכתש הגדול. רק אתה ואני יודעים שהוא שם. את ידעת שזה יקרה. מרקוס, אל תתעסק במופלא ממך. אמנם עבר הרבה זמן, אבל אני בטוחה שאתה זוכר טוב טוב את אתה שישבת פה 7 שנים. אל תגרום לי להחזיר אותך לשם. ציפורים במכה. עצרנו את מרדכי, נפטרנו מרומי. מפתיע אותי כל פעם מחדש. מתי נתת הוראה למתנקש לפגוע דווקא ברובי? בשנייה שסחרתי אותו. הוא הציק לי יותר מדי. עכשיו באמת אין מי שיפריע לנו יותר. Myself, I might not take it anymore.